טוב, שלום צופים צופות, והיום אנחנו בסרטון של תהיה מיינקראפט, והיום אנחנו משחקים ב-Pixel Survival Games, ואיתי נמצא חבר, תגיד שלום, והוא כאן, אתם רואים, המגמה קיוב, ואיתי נמצא עוד חבר שהוא לא משחק איתנו, כי אין לו מיינקראפט, ותגיד היי, סף בקול. היי. יופי, שמעו אותך. מתת? אוקיי, איפה אתה? וואו. לא! זרקתי! וודסוד! ואין לי עוד וודסוד! אוי אוי. לא, לא! יש, הצלחתי. טוב, אני מסתכל עליך. טוב, אז נחזור אליכם. טוב, אז חזרנו, ועכשיו אנחנו עוד פעם במפת קהלים, פעם הבאה נזכור לעשות מפה חדשה. בוא נראה. איזה כיתה אתה לוקח ארצ'ר? נראה לי שאני אקח שעות. או מיטבסטר, או ארמורר. לא, אני אקח ארמורר. מה? זה לא, הכל לדר. זה כל הזמן יהיה לדר, זה לא משנה. וודסוד. אותו דבר. אתה חי? פישינג גוד, אני אוהב פישינג. אז בוא. אתה שם כבר, לא שמתי לב. וואי, איירון בוטס, מעולה. אני בינתיים כאן בשיפט כי אני לא רוצה למות. רק אני גם קיבלתי איירון בוטס. אתה יודע, יש את הקיט של... איפה? הנה אתה! וואי, איך יש לו ספיד? טוב, למה? אני לא, הוא ירוק אותי על בטוח. תפתח סף. לא קשור לנוב. אחלה של לגינס. מי שהרג אותך הוא היה... כן, הוא היה VIP. כי בטח עכשיו יש לו קי טוב. זה כי... פאק! וואו! כן, ועכשיו נכנס לפה עוד חבר שלי. תגיד היי. בונה, זה בדיוק את החברים. טוב, אז נחזור אליכם שניכנס למשחק הבא. טוב, אז חזרנו, ועכשיו אנחנו במפת סיטי. שמחה גדולה. זה היה משלם הכי דפוק בעולם. לא הוצאתי אותה החוצה. זה היה משפט... כן? מה? Where's my stone sword? לא, זה... דניאל נכנס. אוקיי, ביי ביי. אני נכנסתי והיא יצאה. נראה לי שיש לו... מה? איפה אתה? אתה בספאון? גם לי יש. מה, אין לך כלום, מאמי? מישהו עם סטון סוד! איך אני... להתראות עולם. תמיד... איזה... זה לא הוגן! יואו. וואקר. לא. הוא הרג גם את כל האנשים. הוא הרג כבר
הוא הרג 4 אנשים על ההתחלה. ונשארו לו 20 חיים עדיין. מה ציפית שהוא יהיה? 9. ארגוד. לא, מה ציפית שהוא יהיה? לוזר לא. הוא האקר. אף אחד לא יכול להיות לוזר. טוב, נחזור אליכם. לא, אתם יודעים מה? זה הכל להיום. מקווה שנהנתם, לייק, סאבסקרייב, קומנט אם אהבתם. יאללה ביי.